היה ראש עיר אחד, זה טדי קולק. נו, זה מה שאמרתי. אין כמוהו, היה קם, היה קם כל בוקר. כל בוקר. רגע אחד, אתם כולכם גנבים במשך. אתה ושרמודה. אתה גנב. הוא לא גנב שר אותה? כסף בחינם. אתם לא רוצים לא לעבוד, אתם לא רוצים לשרת בצבא, אתם לא רוצים, אתם רק אומרים, אנחנו בישיבה, כל לימוד של כל תלמיד, הוא מציל את עם, סמרטוטים, יא רמאים, יא אוכלי חינם. מה עזבו אתכם? פה כן הקוקייה, כל אחד יש לו את הג'ננה. למה אני אומר שיהיה גיא דמק, אלביי, אני מאחל לו, למה הוא, יש לו כסף, הוא לא יגנוב. הוא נתן לכל אנשי קטמונים בחג, עשה להם שי. כל אדם, כל דייר שפתח את הדלת בבוקר, ראה חבילה ליד הבית. אני מעריך אדם כזה. אמנם אני לא זקוק לו, אני מסודר, יותר טוב מהזיף את הזה. הוא רוצה להציל את האור שלו. את זה הם לא מבינים, אלה פרימיטיבים. עיראקים, קורדים, אבלים, בספר עממי לא גמרו. אני אומר לך, גיא דמק, הוא נתן בראש השנה מעטפות, הוא נתן בפורים. So what? הוא הביא לי קבוצת כדורגל טובה בירושלים, אני נהנה מזה, יש לי את הסיפוק. הוא עשה אבא שזה נכון. הוא גיא דמק ואני גיא דמק. לא, אבל מה אתה עשה עם פורוש שיהיה ראש איילן? למה לא? לא תהיה לך בסדר. אתה תפתח גם לי. לא, לא יודע. הוא רוצה להיות בד במדינה. מה הוא רוצה? צריך להיות בד במדינה, יא זבל. יש זנות במדינה. למה אתה צועק? יש זנות. יא זבל. יש בריאות ולחד וזין בתחת. אין פתרון לירושלים. אין. כן? למה? מה אתה חושב שיקרה עם ירושלים בסוף? כי אין אדם נאמן, גם בגלל שתיקח אין נאמנים. אני אגיד לך מה יקרה. מה יקרה? לא יישארו צעירים. זה שקר? לא יישארו צעירים, כולם יעזבו. אז מה אתה מציע כדי לשאול? למי אתה הצבעת? ברקת. אתה חושב שברקת יכול להיות באמת להציע? מיליון אחוז. אני, הבחירה שלי היא ההיגיון. הבחירה שלי היא לא להיצמד למשהו מסוים ולומר אני את זה לא עוזב כמו היהדות החרדית שאליהם לבריאות, כי הם לא אחרת, הם כאלה. אני לא מהיהדות החרדית, אני אדם חושב. כל אדם חושב, צריך לעשות את החישוב הפשוט. טובתה של העיר, ולא הטובה של מפלגה זאת או אחרת. נכון. ואתה חושב שניר ברקת הוא בסיכומו של דבר טובתה של העיר? הוא הרע במיעוטו. הוא הרע, נראה, נחכה נראה, תשמע. הוא הרע במיעוטו. השנים עוברו ככה. מה הכי מפריע לכם כרגע בעיר? הכי מפריע לי היהדות החרדית. היהדות החרדית. מה מפריעים לך? סוגרים כבישים. אין שום דבר. מכים נשים שהולכות ברחוב. תראה, הוא לובש. יש לו פאות עד כאן, יש לו לבוש מהמאה השביעית לפני הספירה, אחרי הספירה, כן? הם לבושים כמו קוזאקים. אתה שומע? מישהו אומר להם למה אתה לובש ככה? למה הציציות שלך עד הקרקע? איש לא מדבר איתו. עכשיו, הוא אכפת לו איך אתה הולך. יש צעירות, תשמע, אני גר בשכונת הבוחרים באזור חרדי. סבי היה מבין אלה שבנה את שכונת הבוחרים. זה במשפחת אמינוב. היום, זאת כבר לא, היום, זאת כבר לא, זה לא שכונת הבוחרים. בדיוק. איזה עם שפוי יכול להרשות לעצמו שקבוצה מסוימת של חרדים סוגרת חצי עיר. כל הצפון כמעט שלהם, אתה לא יכול לנסוע שם בשבת. זה הכל, למה? למה? זאת שכונת הבוחרים, והיום אי אפשר לחיות שם, אף בוחרי כמעט אין. אז הוא אמר, נחלתנו נהפכה לסדרים, בתנו לנוכרים.